שלום, ברוכים הבאים לפרק הראשון של יובל MC גיימינג, שהפעם זה Survival Games, גיא פיקסל. אני עם רון. הנה הוא, מה קורה? יאללה, מתחילים. מישהו העיף אותי. קיל. איפה אתה? קח, בוא, קח. יש פה כבר. הסורת שלי הולכת כפות. אוי לא, אני אנסה להפיל אותו. שנייה, אני בא. אתה בסדר? לא. אני בא. אני איתך. למה יש לו קנוק בכזה? נפל. מה בחרת, בייקר? יש שם איזה. בחרת בייקר? לא. מישהו לקח טאנט. טוב, יאללה. יש... טאונט, למה לא? יש פה תקשיב, מישהו יש לי הכל חוץ ממה שעכשיו אני מקבל מהקיט, איירון הלמי. נעשה גם טאונט. בא לי. אללה. אריק, יובל. בוא, רגע, אני צריך. מה זה? יואו. פירק אותי. לא. לא מתי. טוב, לא. כי זה פסיכולוגיסט 7, נראה לי. טוב, אז תזמן למשחק הבא. אני שנייה מזמן. למה יש לי לאגי? נכנסת? כן. יש לך לאגים? מה אני רואה? לא כאלה לאגים. כאילו... לי יש עכשיו 59. או יופי, 60 FPS. עקפת אותי בשני FPS. היה לי 58. אמור להיות לי 120. יש לי 60 FPS. עכשיו 59, 58. כן. אני שם על כל ההקלטות על 60 FPS. ככה שזה כאילו... טוב, יאללה. זה טוב מאוד. מה הקיט הכי משופר שלך, יובל? נייט. אני לא בטוח. שלי יש שני קיטים הכי משופרים. יש לי ארמור ויש לי פסיכולוגיסט. תתחיל לשפר את הפסיכולוגיסט, אתה יודע איזה סוז? אתה מקבל על השיפור השלישי, אתה מקבל כבר איירון הלמט, כן. עכשיו אני בחרתי פסיכולוגיסט, כי זה הכי טוב אצלי בינתיים. סטון סורד. תמות. לא צריכים אותי. הפלתי מישהו. ראית אותי אף? וואי. רוצחים אותי, יובל, רוצחים אותי. למה? לא, עדיין לא רוצחים. כלום. עוד שנייה רוצחים. אתה תסתדר שם? אני בטוח. בונה! חשבת זה... תגיד שגייסת לי, יא מניאק. עוד שנייה. רגע, חפה עליי. יש שם 3 אנשים. אני עומד למות. מה 3 אנשים? אתה רוצה? הוא שם. לא, הם לא תהיים. שנייה. רגע, בוא נשתפר קודם, וואי. מה, יש לך איירון בוטס? כן, יש לי איירון בוטס. אוי, סיין נייס. אני צריך צ'סט פלייט. בחרתי הפעם זה, את הבקר. מה זה מצליח? חתיכת בקר. סטון סורט. הבעיה שהפעם אין... בוא קח משהו טוב. קח את זה. יותר טוב מסטון סורט נראה לי. כן, זה יותר טוב מסטון סורט. איזה יותר טוב מסטונסוורט? כמה סטונסוורט זה? זה... כמה זה? זה 5. כמה זה מוריד? זה 4.25. סטונסוורט זה 5. מה אותו דבר לא נורא? וואי, דף מאץ' מה? מה באמת? יאללה, בוא נקרא אותם, יאללה. תברח, יובל. לא, בוא נקרא אותה, אמא. וואי, אין לו חיים. יובל, תקרא אותו. אוי ואבוי, מתתי. איי. אין לו חיים, אבל עם הקיט הזה... בסדר, מה, הוא לא איירון.
היה לו 11 חיים כשהתחלתי להילחם עם טבוקלות. ג'ו, הוא היה אשכרה פול איירון ממש, או לא, לא, שהמכנסיים? בלי מכסיים, בלי מכסיים. אבל לא, מה היה לו? כאילו, עם מה הוא נלחם איתנו? עם איירון פיקקס, כן. מהספכולוגיס? כן, מהספכולוגס. לא מקבלים פיקקס מכיתה אחרת. בלובי יש לי יותר לאגים, כי יש יותר אנשים. כן. גם לי יש יותר לאגים בלובי. עכשיו יש לי 111 FPS. אבל יכולנו לנצח במשחק ההוא. יכולנו, אבל אנחנו... משחק הבא של משהו אחר, לא בא לי יותר סיין. בוא נצחיק ווינטר או משהו. מה אתה מעדיף, קאטל דרייב או ווינטר? קסטי. מה? לא יודע, תעשה ווינטר. יאללה, בוא נעשה ווינטר. אחרי המשחק של הווינטר זה יהיה כל הפרק. יובל, איפה אתה? לא רואה אותך. יש לי את ה... הנה, איפה אתה? בצד לא. השני שלך בידי. אוקיי, בדיוק בזה השני. טוב, אז בסדר. וואי, קפוא אצלי. בקרוב אנחנו גם עומדים לעשות סדרת, כאילו לא סדרה, פרקים של מגה וורדס. גולד צ'סט פלייט, פאק יא! כמעט פול סט וסתם. אוי, רוצחים אותי, יובל רוצחים אותי, נו תרצח אותו. יובל תעזור לי, אין לי סורד, ומישהו טוב, בא... אז תעוף ממנו. או, יש לו סטאונספורט, אני ארוג אותו. אני אעלה אותו ככה. קח אותו, לקחתי. יו. תיזהר. הוא נו. רגע, איפה אתה? תביא את הקיל, לא, בבקשה. אל תיגע. טוב, בסדר, אני אכנס לך. יש. מה, לא כי גם, לא הרבצתי לו אפילו. יש לך חצים? מה? יש לי לא. חצים. יש לי רמה. הלכתי לחשק. כשנייה. תיזהר, אל תלך בלעדיי. למה? יש שם מישהו? יש סיכוי שגם לי יש רמה. אוי. יש שם אנשים טרור. לא, חסר לי אחד. רגע, בוא איתי. יש שם איזה טים על טים. חסר לי רק ריבוע אחד של הזה. זה טים על טים. בוא, יובל, טים על טים. לא, אבל חכה. תשמור עליי בינתיים שאני מחשב. זהו, עכשיו. פיין. חשבתי. יש לך צ'סט? לא, אין לי יותר טוב ממני. מה לך צ'סט פלייט? יש לך גולד יש לי צ'סט? צ'סט. לא, חשבתי צ'סט בשבילך. טוב, יאללה, בוא, מהר. לא, את האמת, אתה תשאר פה. לא, אני אשאר פה, עזוב, לא יודע, מה נעשה? אני מפחד שהם יבואו לספאם וחשבו. טוב, עזוב, אנחנו גם ככה יותר טובים מהם, אז מה זה משנה? בוא נבדוק עם מה יש פה בטבע. איפה אתה? פה. אוי, לא, זה לא אתה. אוי, מה? אני בטוח שאחד מהם זה אתה. מה? זהר, הם ממש נובים. אין להם... אני יודע שהם נובים, אבל אבל הם... הם באים אליי והם יכולים... אוי, לא, יש לו אורסטיין. אני בא. אוי, יש לו אורסטים. פאק. אני בא. איזה נוב. מה? יש לו סליים. עוד שנייה נפל. בסדר, עזוב. בוא נשלוט על ספאם. אני לא יכולה. קח, יובל. מה, הרגתי אותו? אבל קח, איך הרגתי אותו? מה, הוא נוב? הוא נפל? נראה לי. לא יודע. הוא נפל עם הסוס שלו וזה החשיב לי. כן. טוב, אבל רגע, הוא יוצא עלינו. בוא'נה, מה? אוי, יש לו סלונס. קיבלת סלונס? כן. לא נורא. אני לא. בוא'נה, איזה נאב. וואי, הורדתי לו 6 חיים עם מכה אחת. איך זה הגיוני ש... אני יוצא עליו. יש לי סטונספורט ויש 6.25 זה. אטאק דמג'. כי זה... כן, גם יש. איך? לא, זה... בוא. מה, העלו את זה? זה אמור להיות 5. בוא. 5.25. אוי, המניאק. אני בוא. לא מפריעה לך שלא תיפול. לא! לא מאמין! לא נורא, בסדר. אני אנסה. נו בני, למה יצאתי עליו? יצא עליו, יובל. כסח אותו. עם קומבו. יובל, נקמה. טוב, יובל, טוב. פחדתי שהוא יפיל אותי. יובל, נקמה. יאללה, יובל, אני בודק מי השני. הנה. אוי.
אתה קורא אותו. אתה קורא אותו, אתה מכפכף אותו. מה זה מכפכף אותו? אתה לא יודע. אתה אונס אותו. אותה, את האמת. זאת בת. היא אפילו, היא פול סט, כן, פול סט. גם אותה, אבל בסדר. אתה קורא עליה, אין לה סטונסורד, אני חושב. בסדר, לא נורא, אתה קורא אותה. תסתכל. אתה יכול לקרוא. מזל. אתה יכול לקרוא אותה. מה יכול? יכול. ויכול להיות שלא. מה, אבל יש לך שער. כמעט כמוני. כמעט, אבל אתה קורא אותה, תסתכל, היא בורחת ממך. טוב, ניצחון. יובל טוב. מי זה? יובל טוב, יובל, כל הכבוד ליובל. יש לי, השלמתי מה? קרוס טוב, אז זה היה הפרק שלנו להיום, בלי survival games. זה הלאג הזה. טוב, אז נתראה בפרק הבא. ביי. יאללה. ביי. אתם עדיין כאן? יאללה, לכו.